היי גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לערוץ שלי. היום אני עושה לכם סרטון על האיפור של ריאנה. לליין קוראים פנטי, במקרה ולא שמעתם. אני לא יודעת איך לא יכלתם לשמוע על דבר כזה אם אתם אוהבים איפור, כאילו בטוח שמעתם על זה. והאמת שבטוח מעניין אתכם אם לחצתם לראות על הסרטון, אז כל מה שאמרתי עכשיו בעצם לא רלוונטי. ששמעתי לראשונה שריאנה מוציאה ליין איפור משלה, וזה אחרי שכבר דרו ברימור הוציאה ליין איפור משלה, וג'סיקה אלבה יש לה גם מוצרי איפור אורגניים משלה. התחלתי לחשוב כאילו מה קורה עם העולם שכל כך הרבה אנשים שלא קשורים לעולם האיפור בכלל מוצאים ליינים של איפור. האמת שבהתחלה לא רציתי בכלל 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 לקנות את הליין הזה. חשבתי שזה יהיה פלופ אחד גדול, ואחרי שראיתי מלא סרטונים ברשת שאנשים דווקא אהובו אותו, אז אמרתי אוקיי, אני חייבת לקנות רק בשביל לספר לכם מה הדעה שלי על זה, לבדוק את זה, שאם במקרה ואתם רוצים להזמין את זה, כי אפשר להזמין את זה לארץ, אז שתדעו את הדעה שלי, ואם במקרה ואתם מטיילים בעולם ואתם רואים את זה בספורה ודברים כאלה, אז כן, שתדעו מה דעתי. אז אני אספר לכם שכשהם ממש השיקו את הליין, אני ניסיתי לרכוש את זה דרך האתר הרשמי של Fenty Beauty, האתר של המותג איפור, ובעצם ביצעתי לגמרי את הרכישה, ואחרי כמה ימים פשוט קיבלתי מייל שההזמנה שלי בוטלה, לא ידעתי למה, לא חויבתי, לא כלום, וממש התבאסתי כי כאילו כבר בניתי על זה. ידעתי שאמא שלי הולכת להגיע בקרוב לארץ, שהיא הגיעה, אז הזמנתי את זה בעצם מאתר ספורה בקנדה אליה הביתה, והיא הביאה לי את זה לכאן. זה היה באמת רק בשביל הנוחות, אבל כמו שאמרתי, אם זה משהו שבאמת באמת מעניין אתכם, אפשר להזמין מאתר הרשמי של ריאנה לארץ. אני יודעת שיש אנשים שכן הזמינו וזה הגיע וזה עובד. אז יש לי כאן את השקית מלאה במוצרים, ואני פשוט אתחיל אחד אחד ואני אגיד לכם מה דעתי עליהם, כי באמת כבר יצא לי כמה וכמה פעמים לשחק איתם, לגעת בהם, להתאפר איתם. אני אתחיל קודם כל עם הפלטה, זה מהקולקציית גלקסי, וזה הגלקסי איישאדו פלט. אני רוצה קודם כל להתעכב באמת באמת על האריזה, שהיא באמת מיוחדת ויוצאת דופן, ומי כמוני היום מבינה את ההשקעה של לשים גם נצנצים, גם הנייר עצמו הוא מטלי, גם מאחורה את כל הגרפיקה המאוד מאוד יפה, שבאמת אפשר לראות את כל השמות של הצלליות. הפלטה עצמה היא פשוט מהממת, אני בחיים לא ראיתי פלטה כזו עם אריזה כזו. אני חולה על זה, זה מרגיש יוקרתי, אבל עדיין צעיר וכיף ומגניב. כתוב על זה Fenty Beauty, כשבעצם פותחים את זה, אז יש בפנים מראה מאוד מאוד גדולה, וצלליות שכולן לא רק מבריקות אלא ממש ממש מנצנצות עם נצנצים. יש כאן 14 צלליות באמת יפהפיות עם גוונים באמת מיוחדים, חלק לבישים יותר, חלק לבישים פחות, אבל אין ספק שזו פלטה שמאוד תשלים לכל האיפור שיש לכם בבית. היא בעיניי מאוד מאוד מיוחדת, כי היא לא דומה לשום דבר אחר שאנחנו מכירים. כל הצלליות בעצם הן לא מאוד פיגמנטיות, הן יותר כמו eyeshadow toppers, יותר כמו פיגמנטים של נצנצים שאפשר נגיד עם האצבע לטפוח מעל. כן היה לי בעיה עם פולאוט מטורף עם הצלליות האלה, אז הייתי בהחלט ממליצה אם משתמשים בפלטה אז קודם כל להתאפר בעיניים ואחר כך בפנים. להשתמש בגליטר גלוז, באיישאדו פריימרס, כל מה שיש לכם בסיסים דביקים זה יעזור כמובן לעמידות. משהו מאוד מאוד כיף, אני מאוד מאוד התחברתי לפלטה. מה שאני כן חשוב לי להגיד לכם זה שהפלטה הזו לא תיצור לכם לוקים שלמים. אתם לא יכולים לקחת את הפלטה הזו לחופשה וזהו, אין סיכוי. כי אין כאן צלליות מט, אין כאן צלליות פיגמנטיות, אין כאן צלליות מעבר, אין כאן שחור, אין כאן בעצם צלליות. ואני חושבת שזה מה שחשוב אם מדברים על הפלטה, לא להתייחס לזה כפלטת צלליות רגילה, אלא כמו פלטת נצנצים. הפלטה לא זולה, אם אני לא טועה היא עולה משהו כמו 70 דולר בארצות הברית, היא עלתה משהו כמו 80 דולר קנדי, ובהחלט זה לא דבר זול, אבל אם אני לוקחת בחשבון את המיוחדות של הפלטה, את האריזה היפה, ובעצם כל הרגש הזה שזה באמת מותג של ריאנה, אני חושבת שהמחיר כאן הוא כן מוצדק,
אבל בהחלט הייתי אומרת שהפלטה הזו היא לחובבי איפור, חובבות איפור וחובבי איפור, שמחפשים פשוט נצנצים, eyeshadow toppers. מאוד קשה להשתמש ביותר מצללית אחת או שניים גג בלוק, אז זה תוספת, שוב, תראו את זה בתור תוספת מעניינת ונחמדה לכל האיפור שכבר יש לכם. המוצר הבא שאני אדבר עליו זה ה-Pro Filter Instant Retouch Primer. שמעתי אנשים פשוט מתעלפים על הפריימר, ממש ממש מתאהבים בו, אז ידעתי שזה משהו שאני חייבת לקנות ולנסות בעצמי. שוב, גם כאן, האריזה מאוד מאוד יפה, באופן כללי כל האריזות של ריאנה, אני מאוד מאוד אוהבת את הסגנון, אני מאוד אוהבת את התחושה היוקרתית, בהחלט משלמים כאן הרבה מעבר למה שצריך בגלל נושא האריזות, אבל אם זה משהו שעושה לכם את זה ואין לכם בעיית תקציב, בהחלט אני כן רוצה לפרגן לה על האריזות המעממות. הפריימר עצמו הוא מאוד מאוד מיוחד בזה שהוא מרגיש מאוד מאוד לחוטי, כמו איזשהו קרם לחוט, וכששמים את זה על הפנים זה לא הופך להיות דביק או ממלא נגבוביות או משהו מיוחד, הוא לא מרגיש כמו פריימר, הוא באמת מרגיש יותר כמו מוצר טיפוח, אבל כשמניחים את המייקאפ מעל ולא משנה איזה מייקאפ, הוא נותן אפקט של פריימר, אז הוא בהחלט, הייתי מגדירה אותו פריימר ולא קרם לחוט, והוא כן נותן גימור מאוד מאוד יפה לאור, היום הוא עליי, הוא כבר כמה ימים עליי ברצף, לא ראיתי איתו שום בעיות של פיצונים או משהו כזה, הוא לא מאוד מאוד ממלא נגבוביות, אז זה לא מהפריימרים האלה שהופכים את הפנים שלכם לחלקות ומטיות, אלא הוא פשוט עושה מין blurring effect, נכון? זה מה שהוא אומר, נכון? Instant retouch primer. זה באמת מה שהוא עושה, הוא נותן מין אפקט פוטושופי כזה לאור, שפשוט מחליק, נראה מאוד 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 יפה, אני מקווה שאתם רואים את זה היום במצלמה, אני מאוד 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 מרוצה מהתוצאה, ובהחלט מאוד אוהבת, ממליצה וחושבת שהוא בהחלט שווה את זה. אני חושבת שמכל מה שיצא לי לנסות, מוצר שהוא הכי כזה, אומייגאד, אומייגאד, באמת אומייגאד, ובאמת ריגש אותי, ובאמת באמת הפתיע אותי, זה המייקאפ. כשלחצתי ושמתי על גב כף היד בפעם הראשונה, הוא היה מאוד מאוד נוזלי, מאוד מאוד דקיק, ואמרתי לעצמי, טוב, זה בטח, אין לזה כיסוי כזה גבוה. השתמשתי בו עם המברשת איירברש שלי, ופשוט זה נתן כיסוי מטורף, כיסוי גבוה, שוב, גם זה עליי היום, מת. עמיד, זה אחד המייקאפים הכי עמידים שיש לי, וזה מט לא מבגר, וזה מאוד מאוד קשה למצוא במייקאפים שהם מטים ועמידים, שהוא לא מבגר את האור, הוא לא מבליט את הנגבוביות, והוא פשוט יושב מהמם, השילוב של זה והפריימר ביחד, באמת באמת מושלם, וזה מייקאפ שאני באמת כל כך מתרגשת לגביו, כאילו כל מי שאני מספרת על המייקאפ ואני מספרת לחברות שלי שכאילו הזמנתי את האיפור של ריאנה והן שואלות אותי, נו ומה את אומרת? ודבר ראשון אני אומרת להם, תקשיבו, תקשיבו, המייקאפ, אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. ומשהו באמת מהמם זה שהמייקאפ מגיע במלא מלא גוונים, אם אני לא טועה, היא הוציאה 40 גוונים, איזה מספר באמת מטורף להוציא כמות גוונים כאלה, במיוחד בהשקה של ליין, וזה מוצר שפשוט אני אומרת, בונה, יש כאן משהו במותג הזה, וזה לא רק, אוקיי, כאילו, ריאנה, סבבה, יש כאן באמת מוצר מדהים. לצערי אבל, גם בליינים שאני מאוד אוהבת, ומתחברת גם לחלק מהמוצרים, ולעיצובים ולהכל, מן הסתם יש גם מוצרים שאני מתחברת אליהם קצת פחות, ובמקרה הזה, זה שני הסטיקים שאני קניתי, רוצה לספר לכם עליהם. לשניהם קוראים Match Sticks, Shimmer Skin Stick, וזה בעצם סטיק של מוצר קרמי להערה, ואפשר פשוט להדביק אותם ביחד עם המגנט, ואז זה גם, זה קטע נחמד שכאילו אפשר כזה לשים אותם ביחד, גימיקי, קטע עיצובי יפה, לא יותר מזה, אבל לצערי פשוט לא אהבתי את הפורמולה בפנים בכלל, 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 בכלל. אני מאוד התרגשתי עם הסטארסטרק הזה, כי זה מין גוון שמפניה ורדרד, שפשוט נורא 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 רציתי לאהוב, אני מקווה שאתם רואים את זה בסוואץ', בסוואץ' הוא באמת יוצא פיגמנטי ויפה, אבל על הפנים צריך ללחוץ כל כך חזק, וזה מזיז את המייקאפ ואת הדברים שממתחת, אם אני משתמשת באצבע ותופחת, לא ממש רואים את זה על האור, החומר עצמו פשוט נורא נורא יבש, לא קרמי מספיק, ובעיניי באמת באמת בזבוז כסף, כי יש
סטיקים הרבה יותר יפים בשוק שעולים הרבה פחות, למשל כמו של מייבלין שאני ממש אוהבת. אין כאן מה להשוות, של מייבלין פי אלף יותר טוב. ומאוד מאוד התרגשתי לנסות את הגוון יוניקורן, שזה מין גוון סגלגל, שמאוד מאוד באופנה היום, להשתמש בהיילייטרים שהם סגלגלים יותר, שהם ורודים יותר, ומאוד מאוד רציתי להתאהב במוצר הזה, ולצערי, מבחינת פורמולה בדיוק אותו דבר, על היד, כשמשפשפים חזק אז רואים את זה, כששמים את זה על הפנים הוא פשוט לא יוצא, הוא לא מספיק קרמי, החומר מאוד מאוד יבש, ובעיניים מאוד מאוד יקר, אני לא זוכרת בדיוק את המחיר, אבל אם אני לא טועה משהו כמו 27 דולר, וואו, יכול להיות אפילו יותר, מחיר באמת גבוה יחסית למשהו שבאמת לא כזה עובד, ואני בהחלט לא ממליצה. המוצר האחרון שניסיתי זה ה-Kilowatt Freestyle Highlighter Duo, ויש מלא מלא היילייטרים במלא מלא גוונים, שדי מהאתר, כאילו ממש לא ידעתי מה לבחור. יש את הגוון הזהב המאוד מאוד מאוד חזק, שמשום מה חשבתי שהזמנתי אותו, אבל הוא לא כאן, אז או שלא הזמנתי אותו, או שאולי הוא לא הגיע. ידעתי שהוא יהיה זהב מדי בשבילי, אבל בכל זאת מאוד רציתי לנסות אותו, כי הוא מאוד מיוחד, אבל לצערי הוא לא כאן. אז מה שכן, יש לי כאן את ההיילייטר הזה, שוב באריזה שאני מאוד אוהבת, חולק לחצי וחצי. מבחינת כמות, מקבלים 3.5 גרם לכל אחד, אז בהחלט הכמות יפה ומספקת. וכאן בעצם יש שני היילייטר שהם כן פיגמנטים, אחד הוא יותר עדין, אחד הוא יותר בוהק ומנצנץ, אבל אם תשאלו אותי את הדעה שלי, אני חושבת שהמנצנץ מנצנץ מדי, פשוט נשארים עם נצנצים על הפנים, ודווקא הצד העדין יותר אני הרבה יותר אוהבת. סך הכל אבל, מהחוויה ולעומת המחיר והגוונים שהם די דומים, הייתי אומרת שגם על המוצר הזה הייתי ממליצה לוותר, כי אני פשוט חושבת שיש אופציות אחרות בשוק הרבה יותר טובות, במחירים הרבה יותר נגישים, אבל בהחלט הייתי מגדירה את המוצר הזה טוב, לא מצוין. ואני תמיד מחפשת להמליץ לכם על דברים שהם מצוינים ולא רק טובים. אז אלה כל המוצרים שלי יצא לנסות. אם יצא לכם לנסות מוצרים של ריאנה, אני ממש אשמח אם תרשמו למטה בתגובות את החוות דעת שלכם, את ההתנסות שלכם. וכמובן שאם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, פשוט לחצו כאן על הפרצוף שלי, וכמובן תצטרפו אליי ברשתות החברתיות, בפייסבוק, באינסטגרם, יש קישורים למטה בקופסת המידע, פשוט לחצו למטה, יש חץ קטן וכל המידע נמצא שם. שיהיה לכולם סוף שבוע נהדר, ואנחנו ניפגש בפעם הבאה. Love you guys.